פה זה עוד צורה של יצירה. לא כל כך טוב פה לראייה, אבל זה הכלל. זה שתי יצירות שהן כבר צורה יוצאת יותר, סטרוקטורה יותר גבוהה, וזה גם אפשר ליצור עם אומנות מהטבע. אתם תראו פחות או יותר שתי היצירות האלה. והלוח הזה, בינתיים התחלתי, הלוח הזה, זה בשביל כל הדברים של המטבח, שזורקים, הקליפות של הירקות, הקליפות של הפירות. למשל, אתן לכם דוגמה, הכרוב, הסגול, אפשר להפוך אותו גם להפקה, יפה סגול להדבקה, וגם להדבקה חתיכות עלים, ויראו את זה. והשיטה הזאת להשתמש בכל הדברים האלה, התחלתי לפני 30 וכמה שנים, רק עם המלון והרימון. בשנים האחרונות המשכתי לפתח את הנושא הזה, והיום אני לקראת בנייה של כל התמונה הזאת בריבועים, שכל אחד יהיה מפרי אחר, מירק אחר, ויהיה פריות, ותרשמו אחר כך שאתם יכולים את זה לעשות בעצמכם. פה יש לי עוד דבר. שני דברים פה. פינה בינתיים, פינה של מחזור, שאני עוד לא יודע אם אני אוכל להחזיק אותה פה, אם אני אצטרך את המקום, אבל זה בינתיים גם האפשרות של מחזור. יש אומנית מחזור גדולה בארץ, קוראים לה מירי ישראלי. אם תיכנסו לאתר שלה, תתפלו במה היא עושה כל מיני אומנות מחזור. ולכן אני מוסיף לדברים שלי את הרעיון של המחזור ותומך בזה. פה עניין תעשייתי. נהוג להוריד צמחים, וביניהם גם עצים. יש ענפים דקים, יש ענפים עבים, ויש גזעים. אני ראיתי פה ושם איך חתכו פרוסות והציגו את זה אפילו למחירה. הרעיון הוא לקחת דיקט שלם, למסגר אותו ולהביא פרוסות של עצים, לעשות מפעל כזה, פרוסות מענפים, ולהדביק אותם או עם מסמרים או עם דבק, עם מסגרת של הלוח, אפילו בשתי הצדדים, ומפעל כזה ייצור את הדברים בצורה יותר טובה ממה שאני יצרתי את הראשון, ויכולים אחר כך, אם רוצים לחלק חדר גדול לחדר יותר קטן, אז ניתן לבוא למפעל כזה ולחנות כזאת ולהזמין מה שצריכים, ואז יבוא המומחה שלהם ויעשה את העבודה. ואז יהיה לכם משהו יפה בבית ולא, איך קוראים לזה? פלטות של, של גבס. במקום פלטות של גבס, יהיה לכם משהו אומנותי שיפאר את המקום בבית עם הטבע. אני מציע את זה שיהיה יזם שיקח את הרעיון ויפתח את זה. כל טוב לכם, ברגר מלך.